בעזרת השם, לכל בני הקהילה, אהובים וחביבים, הקדוש ברוך הוא בעזרת השם, ייתן לכולנו ישועה ושמחה, הצלחה, סייעתא דשמיא, נחת וכל הטוב. אנחנו בתוך 40 יום לפני חודש אלול, לפני ראש השנה, בתוך 40 יום לפני יום הדין, לפני ראש השנה, 40 יום לפני יצירת הוולד, הקדוש ברוך הוא מכריז בת פלוני ופלוני. כל דבר של מציאות בעולם, 40 יום לפני המציאות של הדבר, מתחיל הבנייה של הדבר. אז הבנייה של ההכנה לראש השנה התחילה כבר בשבת קודש. בשבת קודש כבר התחילה ההכנה לראש השנה. ראש השנה זה יום הדין, יום שהקדוש ברוך הוא שופט כל הארץ, כל באי עולם עוברים לפניו כבני מירון, וראינו ברבנות הרבים שנה שעברה, שזה היה ראש השנה שחל בשבת, שלא היה תקיעות שופר, שרבותינו הקדושים אומרים, שנה שאין תקיעות שופר, שיוצא בראש השנה שבת, או שאותה שנה מיוחדת וטובה לכוח של שמירת שבת, ואם חס ושלום היה גם בשמירת שבת ואין תקיעות שופר, ואין מליץ יושר, ואין מיתוק הדינים, אז זה שנה לא פשוטה. בארונות הרבים, עם ישראל, בכל מקום שהם, עברו שנה קשה ביותר, ואומרים שנה לא פשוטה ביותר, שנה שכל דבר קשה ביותר, רעה רודפת רעה, כל יום רעתו מרובה משל חברו, כמה אחינו בני ישראל מתו בצער, בשבי, בדברים קשים ביותר, כמה קושי של פרנסה יש לכל אחד ואחד, כמה מחשבות לא פשוטות וכמה דאגות שהם אמת או בעלת שווא חיים כל רגע ורגע. לכן אנחנו נכנסים לזמן של ראש השנה, עוד מעט חודש אלול, אריה ישאג מלא יירא, זמן של תקיעות שופר, זמן של סליחות, זמן של כפרת עוונות. אי אפשר להגיע לרגע האחרון לראש השנה או לחודש אלול ולהתחיל ברגע אחד את הסליחות, מן אדם הליכה נרדם, ולהתחיל את התקיעות שופר, אלא צריך מעכשיו להכין את הלב, תנבני לבחלי, אדם צריך להכין את הלב מעכשיו, מהימים האלה זה ימים של הכנת הלב, אדם צריך להתחיל להתכונן ליום הדין, להתחיל להתכונן לחודש הרחמים והסליחות. אחד הדברים הגדולים ביותר שצריך לחזק בימים האלה זה כוח האמונה, להאמין בהקדוש ברוך הוא, בימין בהשם, בהחשבו לא לצדקה. צריך להיזהר מאוד במצוות האמונה. אדם שעושה מאמין בשם, אבל האמונה שלו היא תלויה בציפייה שבזכות האמונה יקרה לו משהו, זה לא אמונה שלמה. אמונה תמימה ואמונה אמיתית זה אמונה שמה שהשם לא יעשה זה הטוב ביותר. כי הרבה פעמים אדם חושב שהוא יודע מה טוב לו, הוא יודע מה חשוב לו, והשכל שלו, שהשכל בנוי ומורכב מהעבר, מהקטנות, מהסביבה, מהמשפחה, השכל שלו מוביל אותו למחשבות לא נכונות. ואת אשר אסרת איתרתי ואת אשר איתרת אסרתי. דברים שאנחנו חושבים שהם טובים הם באמת לא טובים לנו, ודברים שאנחנו חושבים שהם רעים באמת הם הטובים לנו ביותר. ואדם יראה לעיניים, הקדוש ברוך הוא יראה ללבב. היצרה קוראים לו חמסן, כי הוא נותן לאדם להבין חמישית מן הטעם. אנחנו לא רואים את החיים בצורה אמיתית, ולכן האמונה לא משנה מה קורה, טוב, רע, נראה לנו, לא נראה לנו, האמונה צריכה להיות אמונה תמימה וחזקה בהקדוש ברוך הוא. ויאמן בשם, ויחשבו לו לצדקה. מתי שאדם מאמין אמונה שלמה בקדוש ברוך הוא, ועוד בימים האלה, שהימים הם קשים, והחושך יחסה פני אור, החושך מכסה את כל האור, הצער, הצער של הפרנסה, הצער של גידול הבנים, הצער של כל דבר ודבר, הוא צער קשה ביותר. החושך יחסה פני אור, החושך מכסה את הפנים של האור, לא רואים את האור האמיתי. אבל אם אדם דבק באמונה, וכל המהות של כל לימוד הקבלה זה לראות את העולם בצורה אחרת. אנחנו רואים את העולם בראייה אחת, התארגנו והתכוננו והתארגנו לראות את העולם בצורה אחת, אבל ראייה שאמיתית של התורה הקדושה, ראייה אמיתית של עומק התורה, של פנימיות התורה, לראות את הכל בצורה אחרת ביותר, לא בראייה הרגילה שלנו, אלא בראייה שונה לגמרי. ומתי שאדם מחזק את האמונה התמימה בקדוש ברוך הוא, הוא נכנס לחודש אלול עם אמונה תמימה בקדוש ברוך הוא, אז יש לאדם כוח שיהיה איתו שכר, ויהיה לו כוח וסייעתא דשמיא גדולה. פרשת השבוע ראה, ראה אנוכי נותן לפניכם היום את הברכה ואת הכללה. אומר בעל הטורים, ראה אנוכי, פה כתוב אנוכי, ובמתן תורה כתוב אנוכי. אומר בעל הטורים, אנוכי של ראה, אנוכי פה, קשור לראה אנוכי של מתן תורה. אפשר לקשור ולומר מה הקשר בין ראה
אנוכי נותן לפניכם היום את הברכה ואת הכללה, מה הקשר בין האנוכי של פה לבין האנוכי של אנוכי השם אלוקיך, איך אפשר לקשור את שתי האנוכי האלה ביחד. אז אפשר לבאר ולומר, מתי שבני ישראל קיבלו את התורה בהר סיני, הקדוש ברוך הוא אמר רק אנוכי השם אלוקיך. אחרי שאנוכי השם אלוקיך אמר הקדוש ברוך הוא, נפשי יצא בדברו, והכנו לשמוע את עשרת הדיברות, וביקשנו ממשה רבנו, שמשה רבנו ישמע מהקדוש ברוך הוא, ומשה רבנו יגיד לנו את זה. משה ידבר לאלוקים יענהו בקול. משה היה שומע מהקדוש ברוך הוא, ואנחנו היינו שומעים את עשרת הדיברות מהקדוש, ממשה רבנו. אם כך, רק על אנוכי השם אלוקיך, זה אמרה ששמענו אותה מהקדוש ברוך הוא. וידוע, ביומו תיתן שכרו. אדם שלוקח פועל, הוא חייב לשלם לו ביום את השכר. אם כך, הקדוש ברוך הוא נתן לנו את המצוות, עשרת הדיברות. הוא לא נתן לנו את כל עשרת הדיברות בידו, אלא זה היה ביד משה רבנו תשע דיברות. אנוכי השם אלוקיך בידי הקדוש ברוך הוא. אז על אנוכי השם אלוקיך, הקדוש ברוך הוא חייב לתת שכרו ביומו. מי שמאמין בשם אמונה תמימה, ביומו תיתן שכרו, הקדוש ברוך הוא צריך לתת לו את השכר ביום. על כל שאר הדיברות, לא, זה על ידי שליח, זה על ידי משה רבנו. זה לא הקדוש ברוך הוא אמר לנו בכבודו בעצמו, אלא על ידי שליח. אז ראה אנוכי, אם אתה מתנהג באנוכי, באמונה תמימה, באמונה שלמה, כמו אנוכי השם אלוקיך ששמענו מהקדוש ברוך הוא, כמו ששמענו את אנוכי השם אלוקיך בקדוש ברוך הוא באמונה, ואנחנו שמענו את זה, אז ביומו תיתן שכרו. אז מי שמאמין בקדוש ברוך הוא אמונה תמימה, אמונה כמו שהקדוש ברוך הוא מצווה, אז ביומו תיתן שכרו הקדוש ברוך הוא על אמונה תמימה ועל אמונה שלמה, נותן שכר בעולם הזה מיד, ולא בזמן אחר, ולא בתקופה אחרת, ולא בזמן אחר, כמו במצוות היום לעשות ומחר לקבל שכר. על האמונה מקבלים שכר בעולם הזה, את הברכה ואת הכללה. כללה ראשי תיבות, קרן קיימת לו לעולם הבא. אם אדם מקיים את מצוות אנוכי ואנוכי, אז על זה יש שכר בעולם הזה וברכה. ואם אדם על שאר המצוות, כללה. מה זה כללה? כללה, קרן קיימת לו לעולם הבא, מצוות שאדם מקבל שכר בעולם הבא ולא בעולם הזה. אבל על אנוכי, על מצווה של אמונה, על אנוכי, זה על אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים, השכר הוא בעולם הזה. אדם שמחפש שכר בעולם הזה, אדם שרוצה פרנסה, אדם שרוצה ישועה, אדם שרוצה הצלחה, צריך להאמין אמונה שלמה בעולם הזה. מתי שיש לאדם אמונה שלמה בעולם הזה, הכל מסתדר לו. מתי שהאמונה של האדם לא שלמה בעולם הזה, אלא האמונה היא תלויה, והאמונה היא מה יהיה ואיך יהיה, יצא לי, לא יצא לי, האמונה הזאת היא לא אמונה שלמה. אמונה שלמה זה אמונה חזקה, כמו אנוכי השם אלוקיך, שקיבלנו את זה, כמו שהקדוש ברוך הוא ציווה אותנו להיות מאמינים, בני מאמינים, אמונה חזקה ביותר. ואז השכר הוא בעולם הזה. בעזרת השם צדיקים, חודש אלול, חודש הרחמים והסליחות, חודש הזה בעזרת השם בישיבה יהיה גדוש בתורה, במצוות, בעבודת השם, בשיעורי תורה, קפה באלול בעזרת השם, סיום הזוהר הקדוש יהיה ברובה מדרת מלך בקידוש השם, עצום, עצום, עצום. כבר עיקון נקראת אלוקיך ישראל. אנחנו רואים מה קורה בציון של רבי שמעון בר יוחאי, שרבי שמעון בר יוחאי ראוי הוא, ראוי האדם לסמוך על רבי שמעון בר יוחאי בשעת הדחק. עכשיו זה שעת הדחק, הכוח של רבי שמעון בר יוחאי זה כוח עצום ביותר. אחרי כן בעזרת השם ראש השנה כולם איתנו ניסה להתפלל בקבר של רבי נחמן, שהקודש קודשים, נתפלל כולנו בראש השנה ברובה מדרת מלך. יום כיפור נהיה בעזרת השם כולנו ביחד, שבת אחים גם יחד בירושלים עיר הקודש, ובעזרת השם נחזק, נתחזק, נעלה ונתעלה, יחזקו את התורות של שובה ישראל, את הקבוצות, את ספר דברים, את הזוהר הקדוש, את כל הדברים של שובה ישראל, שבדור הזה אין דבר של עבודת השם ותמימות ומיוחדות ופשטות ודבקות, וכל הדברים המעלות, כמה מעלות טובות למקום, כמה מעלות טובות לדרך של שובה ישראל ולתורות של שובה ישראל ולעבודת השם של שובה ישראל. קדוש ברוך הוא ישפיע על כולם שפע גדול, ולא יפחדו. בעזרת השם השנה הזאת תגמר, תעבור, תכלה שנה וקלילותיה, תחל שנה וברכותיה. כולם יפתח להם שערי אורה, שערי ברכה, שערי ישועה, שערי הצלחה. כל השערים הטובים, הראש השנה הזה, החודש שלול הזה, נתחזק. נדע איך לפרוץ ולשבור את כל השערים. נתחזק בדבקות, בעבודת השם. נוריד את כל המסכים שמחוצצים בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. והקדוש ברוך הוא יקיים בנו הפסוק, והריקותי לכם ברכה, עד בלי די, עד שיבלו שפתותיכם. אני לא אומר, די, די. יש שטן, יש יצררה, יש אנשים שנדבק בהם שטן, יש אנשים שמים שותפים, גם אשור נבע עמם, נדבק בהם שטן. אדם
אדם יהיה חכם, אדם יהיה בתבונה, איך להסתכל, מה לדבר, מה לשמוע, מה להתחזק, להתחזק במצוות הצדקה, להתחזק במצוות האמונה, להתחזק בדבקות, לקחת את עצמנו, נחפש הדרכנו ונשובה אל השם, ניקח את עצמנו ונרים את עצמנו להתקרב לשם. היצר הרע נותן לנו הרגשה של הכל ייאוש, שהכל לא טוב, שהכל קשה, שהכל לא מציאותי לנצח, אבל יש לנו כוח לנצח הכל. עם ישראל יש לו כוח יותר מכל דבר, יש לנו אמונה חזקה בקדוש ברוך הוא, והאמונה הזאת היא שוברת כל מחסום וכל דבר קשה. השם עוז למו ייתן, שמברך את עמו בשלום, בעזרת השם כל בני הקהילה הקדושה, יוסף השם עליכם ככם אלף פעמים, ויברך אתכם כאשר דיבר לכם, וניכנס לחודש אלול בקדושה, בטהרה, בדבקות, ונזכה כולנו לגאולה שלמה בקרוב.